In the heart of Jerusalem, in an isolated community, a father and his unwed son share an apartment, their memories, and their dreams. Dreamer, dreamer, fold your wings. The rain is coming. קודם לי שולי. אנחנו איבדנו את האישה שלנו לפני שנה בערך. ואז שנפטרה, אני חולם עליה. אמא? מה זה בא לומר כל החלומות האלה? לא בא לומר שום דבר. זוג, מה זה? חולם סחפת, את הזיכרוני לברוח. זה יקום תרצה חולם, דבר ערך. יש לי בשבילך הצעה. דווקא הייתה לי מחשבה משל עצמי. את שומעת? אני שבע. אלמנה. עם ילד. אבל הוא אמר שהיא משהו מיוחד. מה, אתה גרוש? מרטיב בלילה? דפוק? חיכית לי, אני מצטערת. אבל הנה, בת, נראה לי שאני אפגש איתה שוב. אתה מבקש רשות או עצה? אוי, מה זה? צריך לדעת מתי להביא את המוח, מתי להביא את הלב. אני לא מבין את זה. שתשאל, אני מאוד עסוק. אבל יש לי עוד אלמנות אם אתה רוצה. אולי לא פעמיים, זה באמת קשה למצוא. אני הייתי רק בן 19 כשאת נולדת. החלום הכי גדול שלי היה... היה להיות לבד. בעלי עזב אותנו. עשייה טובה. אף אחד לא יודע מזה. את בסדר? סליחה, אבא. יבוא כבר! מה? הדלקתי לך את הבוילר מזמן. איך אתה קובע לי פגישה בלי לשאול אותי? אסתי, את מסכימה להתחתן איתי? מה? רק אל תבכי, אסתי. בשתי ידיים הייתי צריך לדחוף אותו. ריקה, הוא שמח, מאושר. איזה מין שאלות אלה? באנו לפה להיות מאושרים? עכשיו אני רוצה פשוט לבכות, בסדר? אני ואימא שלך, אתה חושב שפעם בחיים אמרתי לה דבר כזה? I love you. הרבי לרן שידוכים. וואו. אולי בעוד שנה, שנתיים, נהיה שנינו עם תינוק בידי. אם אני אבטל את הכל, אנחנו נהיה יחד. את יכולה להסביר לי מה הילד שלי עשה לך? אני לא טובה לך, עקיבא. אני יודעת שזה גם מה שאתה רוצה. שקט! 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 אני לא רוצה יותר שום קשר איתך. אגד זה צייט, וברגי קלר תזיך בין שטרק. אונבוס. אלס יסגי ואין השפיל. שטיסל. A magic glimpse into an unknown world. Ever since I laid eyes on you.